העתיד כבר כאן. קרש חדש לחלוטין לכל אלה שהיה להם מוד רוקר ואמרו חסר לי מוד רוקר לפרי רייד. המאונטן דיוויז'ן החדש של רום שובר את כל המוסכמות מהו קרש פרי רייד, זה בעצם מוד רוקר לפרי רייד. אז מה בתפריט של המאונטן דיוויז'ן של רום SDS? קודם כל עץ סופר קל, תחתית סינטרד סופר מהירה, דופן חדשנית לחלוטין שמשולב בפס גומי לבידוד מרעידות ומכות בגלישה מהירה מאוד, והכי חשוב, רוקר חדש לחלוטין, הבורד בעצם משלב רוקר בחלק האחורי עם קמבר בחלק הקדמי, אבל ברגע שנעמדים על הבורד כל הקדימה הופך גם הוא לרוקר, והבורד פשוט צף בצורה מטורפת. הוא מאוד גמיש בחרטום, הוא מאוד קשיח בזנב, כך שהוא גם קופץ טוב מאוד, אבל מצד שני, כל דבר שהחרטום צריך לעבור, הוא פשוט עובר אותו, כאילו זה כלום, לא היה. הרום מאונטן דיוויז'ן 2015, בורד חדש, ללא ספק מותח את גבולות היכולת של כל בורד מודרני, לרבות המוד רוקר. זה הבורד שלי לעונה הבאה, רק באוף פיסט. This is your pocket. This is your pocket. This is your pocket. This is your pocket.